מה אתה יורד? לפני כחצי שנה החלה המשטרה להשתמש בכדורי ספוג שחורים לפיזור הפגנות. בשונה מהכדורים הכחולים שהיו בשימוש עד אז, הכדורים השחורים כבדים וקשים יותר, ולכן מסבים נזק רב יותר. מעדויות שהגיעו מתושבי ירושלים המזרחית, שם המשטרה פועלת נמרצות לדיכוי הפגנות, עולה כי הם גרמו לפציעות חמורות ואף למותו של מוחמד סונקרות בן ה-16. הפרמדיקים והרופאים שנתקלו בפציעות הראשונות היו בטוחים שמדובר בפציעה של ירי חי. הם לא יכלו להניח שמדובר בכדור ספוג. האגודה לזכויות האזרח פנתה למפכ"ל המשטרה וליועץ המשפטי לממשלה בדרישה להפסיק את השימוש בכדורי הספוג. עוד נטען כי נועל המשטרה לשימוש בכדורי הספוג היה חייב להשתנות עם כניסת כדורי הספוג השחורים לשימוש. אך מסתבר שהמשטרה אינה חושפת לציבור כלל את הנהלים שמאפשרים לה להפעיל כוח וסמכות עלינו. חשיפה של נהלים זה השלב הראשון בדרך לשיפור עבודת המשטרה, ואני חושבת שזה גם אינטרס של המשטרה שהציבור יפקח על השוטרים. אני חושבת שאם המשטרה מסתירה את הנהלים שלפיהם היא פועלת, היכולת של הציבור להאמין למשטרה ולהאמין שבעצם המשטרה פועלת לטובתו, האמון הזה נפגם. המשטרה בחרה לא לחשוף את נהליה, דבר המנוגד לחוק. לכן, באגודה לזכויות האזרח החליטו לפרסם לציבור את הנהלים הפנימיים שהגיעו לידם במהלך השנים, במסגרת הידיינויות משפטיות. בין הנהלים ניתן למצוא את נועל הפעלת תכשיר פלפל, נועל השימוש בכוח ללא הכרח, ונועל סיוע המשטרה בעיכול מטלטלים. עכשיו, כשהנהלים החלו להתפרסם לציבור, יש לנו האזרחים כלים נוספים להתמודד עם סמכויות המופעלות נגדנו.